שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. תודה רבה לכל המצטרפים החדשים שהצטרפו אליי לערוץ. בבקשה, לא לשכוח ללחוץ על הפעמון כדי שתהיו מנויים לערוץ שלי ותקבלו התראות על סרטונים חדשים שאני מוציאה. וכמובן לייק ותגובה, זה מאוד מאוד עוזר לערוץ. היום אני רוצה להראות לכם איך להפוך גומיה פשוטה לגומיה יפה כזאת, מגומיות כאלה שמיועדות לצמידים. הבת שלי מכינה מזה צמידים, אני החלטתי להפוך את זה לגומיה לשיער. מאוד קל לסרוג אותה, באמת היא סרוגה רק בעמודים, גומיה כזאת סבתא יכולה לסרוג את זה לנכדות שלה הקטנות, אמא לבנות שלה, או סתם מישהי ש או מישהו כן שיסרוג ויתן את זה במתנה. הגומיה היא קטנה ויכולה להתאים לילדות קטנות או לחצאי קוקו, לא לשיער עבה. אוקיי, אז תהנו מהצפייה ובואו נעבור להדרכה. טוב, אז אני אראה לכם באיזה גומיה אני משתמשת. אני משתמשת בגומיות שמיועדות להכנת צמידים, שהבת שלי מכינה עם זה צמידים, וכמובן שזה לא נעים לשים בשיער, זה גם לא מיועד לשיער לעשות קוקו קטן, כי זה השיער נתפס בגומי הזה וזה קצת כואב. אז אני אקח גומיה אחת ומסריגה מספר 1.25 וחוט רקמה של חברת ווג. אני מאוד אוהבת את החברה הזאת, האיכות של החוטים מצוינת. ובמספר גוון 3.95, ויש פה כמה גוונים של ורוד כזה. טוב, אז ככה נמשוך חוט ונסרוג 3 עיני שרשרת, 2, 3, את הקצה הקצר נשים פה. ועכשיו אני אחזיק פה את הקצה הקצר וניכנס ונסרוג עמודים. עכשיו כשאני נכנסת ואני מושכת חוט, אני לא עושה את זה ככה צמון, אלא אני קצת מרימה למעלה בשביל שיהיה לי קצת רווח להזיז את החוט, שהגום יזוז בתוך הרווח של החוט, שיהיה לי קל להזיז. ואני מתחילה לסרוג עמודים. תראו, אני קצת מושכת ומשאירה רווח כזה.
אפשר להזיז כבר את החוט הקצר, לקחת אותו קצת, לקחת אותו לצד השני שלא יפריע, ולהמשיך לסרוג עמודים. והמטרה היא לסרוג כמה שיותר עמודים. הנה אתם רואים, אני פה סורגת ועכשיו אני מושכת. וממשיכה. אני מושכת קצת את החוט בשביל שיהיה מרווח לגומיה לזוז, שאני אוכל למשוך. למשוך ושיהיו כמה שיותר עמודים. אני, תראו, אני סרקתי פה הרבה עמודים, סליחה, אני סרקתי פה הרבה עמודים לתוך הגומיה, אבל עדיין זה לא מספיק. אני מושכת ככה ואני עדיין ממשיכה לסרוק עמודים לתוך הגומיה. כמה שאני יותר סורג עמודים לתוך הגומיה, ככה הגומיה שלי תהיה יותר גלית, וגם המטרה זה שכשאני מותחת שלא יראו את הגומיה, את הסגול, את הגומיה עצמה, כמה שיותר. תראו, פתאום נהיה לי עוד מלא מקום לסרוג עמודים.
אני סרקתי כבר הרבה עמודים לתוך הגומייה, אבל עדיין אני רואה כשאני מושכת, אני עדיין רואה שיש לי מקום לעוד עמודים, אז אני ממשיכה לסרוג עמודים. המטרה היא, כן, כמו שאמרתי, שכשאני מותחת, שכמה שפחות יראו את הגומי. אבל אני חושבת שאי אפשר לגמרי, כי עדיין זו סריגה. וזה לא בד. אפשר עוד כמה עמודים ואז נסגור. אפשר עוד קצת. אני לא סופרת כמה עמודים אני סרקתי לפה, אבל צריך הרבה בשביל שייצור גם אפקט של גלים וגם כמה שיהיה יותר צפוף, כמה שפחות יראו את הגומי. עכשיו אני רואה שבקושי נכנס לי עוד, אני אסגור עם עין שטוחה ועכשיו בכל עין אני אעשה שתי נשרשרת לעליית השורה ואני אסרוג עמוד ובכל עין אני אסרוג שתי עמודים וזה ירחיב לי עוד יותר וגם יהיה לי גלים יפים בגומיה. יש פה קשר קטן.
פשוט בכל עין שתי עמודים. טוב, אז אני סיימתי לסרוג עמודים בכל עין שתי עמודים, ועכשיו נסגור עם עין שטוחה את הסיבוב. הנה עין השטוחה של השלוש שני שרשרת ממה שהתחלתי את הסיבוב. נחתוך את החוט וזה החוט הקצר, נחתוך אותו, ופה נכניס את החוט בין התפרים פה מאחורה. אפשר עוד קצת, וזאת התוצאה שקיבלנו. אוקיי, זו הגומיה. וככה הפכנו גומיה פשוטה שלא מיועדת לשיער, הפכנו גומיה שכן מתאימה לשיער, גומיה מעניינת. ותגידו לי מה דעתכם, ולהתראות בסרטון הבא. ביי ביי.